שלום לכם, כאן אריק פלד, ואנחנו בסרטון השני בסדרת הסרטונים שעוסקת בשיפוטים עצמיים. סדרה בה אני מראה לכם איך אפשר לקחת את הביקורת העצמית ואת הקולות האלו שמספרים לנו שאני לא מספיק טובה, אני לא מוצלח, אני צריך לאכול פחות, אני משמעת עצמית, או מספיק כסף וכדומה, ולהפוך אותה מגורם לחוסר ביטחון והלקאה עצמית, למנוע להתפתחות אישית. בסרטון הקודם ראינו למעשה איך הביקורת העצמית יכולה לפגום בכל תחומי החיים שלנו, והצבענו על שתי הטעויות הנפוצות שאנשים עושים כשהם רוצים להתמודד עם השיפוטים העצמיים שלהם, וזאת בשביל לחיות בשלום עם עצמם. אם עדיין לא צפיתם בסרטון הראשון, אני ממליץ לעצור עכשיו ולצפות בו קודם, ואחר כך לחזור לסרטון הזה. בסרטון היום אני הולך להראות לכם איך אפשר להתמודד בצורה טובה עם ביקורת עצמית, כך שמצד אחד הביטחון והערך העצמי שלנו לא ייפגם, אבל מצד שני המנגנון של הבקרה העצמית יעבוד ויתפקד כמו שצריך כדי לגרום לנו לשיפור עצמי. אבל לפני שאני מתחיל, אני רוצה להגיד תודה לכל מי שצפה בסרטון הקודם. קיבלתי המון תגובות וזה חימם לי את הלב. תרגישו חופשי להמשיך לשתף ולהגיב. אז בלי להכביר מילים, בואו נתחיל. ואיפה נתחיל הפעם? אנחנו נתחיל בשדה לגידול עגבניות. ישראל הוא חקלאי חרוץ, הוא מגדל עגבניות, כשהוא שותל באדמה את הזרעים מהזן האיכותי ביותר. ישראל רוצה שהעגבניות שלו יהיו גדולות ואדומות, ולשם כך הוא מוסיף לאדמה חומרי דישון עם כימיקלים חזקים, שיגרמו לגידול הנוכחי שלו לצמוח ומהר. לעומת ישראל יש לנו את ראובן. הוא גם חקלאי חרוץ שמגדל עגבניות, אבל הוא בוחר בדשן אחר, ולמרות שהוא יודע שהשיחים שלו יגדלו בצורה איטית יותר, בכל זאת הבחירה שלו אחרת. האם ראובן לא רוצה שהעגבניות שלו יצמחו ויגדלו? להפך, ראובן מאוד רוצה שהעגבניות שלו יצמחו ויממשו את מלוא הגודל והפוטנציאל שלהם. אבל ראובן מבין שחקלאי חכם צריך לדאוג לאדמה שבה הגידול שלו צומח. אם הוא יבחר בדשן רעיל, בטווח הקצר העגבניות שלו אולי יגדלו מהר, אבל הוא מסתכן בכך שהוא ירעיל את האדמה, ולטווח הארוך זה ממש לא משתלם, כי שום דבר טוב לא יכול לצמוח לאורך זמן כשהאדמה רעילה. ראובן יודע שחקלאי טוב צריך לשמור על האדמה שעליה צומח גידול העגבניות שלו, כי לא מספיק זרעי עגבניות איכותיים לעגבניות משובחות. נדרשת גם אדמה פוריה שתזין את הזרעים. כמו בגידולי העגבניות, כך בדיוק בנושא השיפוטים העצמיים. אם אנחנו רוצים לטפל כמו שצריך במחשבות והשיפוטים העצמיים שיש לנו, עלינו לדאוג ולטפח את המקום שבו הם נזרעים. כי לא משנה כמה מחשבות חיוביות אני אחשוב, כל עוד הקרקע לא פוריה, לא משנה איזה זרע מחשבה אני אשתול בה, זה לא יעבוד לטווח הארוך. בואו ננסה להבין איך הדברים עובדים באדמה בה המחשבות שלנו שתולות, כלומר בראש שלנו, במוח שלנו. ואני רוצה לשם כך להכיר לכם את שני מצבי המוח הבסיסיים שלנו, המצב המגיב והמצב המקשיב. המוח המגיב מתוכנת לדאוג להישרדות שלנו. הוא דרוך ועומד על המשמר ומחפש סכנות. כשהמוח שלנו נמצא במצב מגיב, אנחנו מרגישים מתח, הורמונים של לחץ מופרשים לגוף, ובגלל שהוא מתוכנת לדאוג להישרדות שלנו, המוח המגיב לא לוקח סיכונים, הוא מפרש כל דבר בחומרה וללא רחמים. הוא גם גורם לנו לפעול ולהגיב בצורה אוטומטית בהסתמך על ניסיון העבר, כי כשהחיים שלנו נמצאים בסכנה, אין זמן לעצור ולחשוב, צריך לפעול במהירות ובעוצמה. לעומת הלחץ של המוח המגיב, במצב השני, כשהמוח שלנו נמצא במצב מקשיב, הכל רגוע יותר. אנחנו לא מפרשים כל דבר כשלילי או מסוכן, יש לנו זמן לחשוב על הדברים ולא להגיב אליהם בצורה מיידית. אנחנו נוכחים ברגע הזה ולא מפרשים ומגיבים בהתאם לניסיון העבר. המוח המקשיב מאפשר לנו לראות את התמונה הגדולה בלי לחץ מיותר מסביב. חלקכם בטח התפלאו לשמוע שבאופן טבעי המוח שלנו מתוכנת להיות רוב הזמן במצב המקשיב. ורק כאשר אנחנו במצבי סכנה אמיתיים, המוח המגיב אמור לתפוס שליטה, ולא רק זה, כשהסכנה חולפת, המוח אמור לחזור מהר מאוד למצבו הקשוב. אבל במציאות, למרות שהחיים המודרניים מגינים על מרביתנו במצבי לחץ קיצוניים, כמו רעב, אסונות טבע או עימותים קטלניים עם טורפים, לרוע המזל, דווקא סגנון החיים המודרני הוא זה שמפר את האיזון בין שני מצבי המוח, כי הוא חושף אותנו למצבי לחץ מתונים, אבל באופן תמידי.
אנחנו חשופים להמון גירויים ומידע, ונדרשים לעשות כמה דברים במקביל. אנחנו רוצים ממקום למקום, העבודה שלנו תובנית, ויש לנו עוד שלל תפקידים שלנו להספיק ולמלא. קצב החיים מהיר, אין לנו זמן להתאושש. אנחנו במרוץ קבוע להספיק דברים, והגוף שלנו מפריש הורמוני לחץ באופן תמידי. כך למעשה, נוצר מצב שהמוח שלנו נמצא במצב המגיב מרבית הזמן, ומפרש המון סיטואציות כמצבי סכנה. זו הסיבה שלפעמים קשה לנו אפילו לקבל מחמאה תמימה, כי מיד היא מעלה בנו תהיות ושאלות. מה מסתתר מאחוריה? עכשיו בואו נראה מה קורה לשיפוט עצמי בשני המצבים השונים. נניח ואני אימא לילדים, ויש לי רגשות אשמה על כך שלא הספקתי לבלות איתם היום את כמות הזמן שאני רוצה. כשהמוח שלי במצב מגיב, אני אלקה את עצמי ואתמלא ברגשות אשמה. אני אימא גרועה, איך לא הקראתי להם סיפור לפני השינה, זה חשוב להתפתחות שלהם, אני לא בסדר, אני פוגעת בילדים שלי וכדומה. כמו שאמרנו, המוח המגיב יכול לגרום לנו לפעול בעוצמה ובלי פרופורציה. לכן, בעקבות רגשות האשם והביקורת העצמית, אני יכולה להחליט לרשום את הילדים לעוד חוג, לקחת אותם לעוד הצגה ועוד פעילות כפיצוי. אני אסיע ואני אשקיע, גם אם לא יהיה לי רגע אחד לעצמי. כך, מהר מאוד אני אמצא את עצמי מותשת מעייפות. הילדים שלי ירגישו את העייפות וחוסר הסבלנות שלי, ושוב אני אתמלא בביקורת עצמית נוקבת, שתספר לי איזה אימא גרועה אני. אני אשיג בדיוק ההפך ממה שרציתי, כי לא שמרתי על עצמי ועל האנרגיה שלי, ולמעשה אני אהיה לחודה במעגל שלילי שמזין את עצמו. אז אם ניקח את אותה הסיטואציה, ונמקם אותה שוב, כשהמוח במצב מקשיב, השיח הפנימי יהיה לגמרי שונה. במקום להלקות את עצמי, אני אהיה עניינית. זה שלא יכולתי לעשות את זה היום עם הילדים, זה לא אומר שאני לא אוכל לעשות את זה מחר. במקום לנסות להיות אימא עם כוחות על, אני אגיב בפרופורציה המתאימה. היום לא הקראתי סיפור לילדים, מחר אני אקריא להם 2. כי כשהמוח מקשיב, הדרמה מפנה את המקום שלה והדברים מקבלים את הפרופורציה הנכונה שלהם. שום דבר לא מפריע לי מלראות את התמונה הגדולה, להיות ענייני ולהחליט על תגובה עולמת ונקודתית, כי שום דבר הרי גורל לא קרה. לכן אין צורך להיכנס ללחץ, לבזבז אנרגיה מיותרת ולהתיש את עצמי. אם הפסדתי משהו היום, פשוט אשפר מחר. ולא רק זאת, אני גם אדאג לעצמי, כי זה מה שייתן לי כוח לתת לילדים שלי, וזה מה שיהפוך את הזמן איתם לאיכותי יותר, כי אני אהיה נוכחת שם בשבילם, והם לא יסתפקו בגרסה עייפה וחסרת סבלנות שלי. המוח המקשיב מאפשר לי לשנות את הגישה שלי לביקורת ולשיפוט עצמי. מצב זה לא גורר אותי למרוץ מתיש, אחרי רדיפה אינסופית להיות אמא או אבא מושלמים. ומצד שני, אני גם לא מתעלם מהביקורת הזאת, כי היא חשובה, היא כמו מצפן, שגורם לי לראות מה צריך לשנות בצורה עניינית ונקודתית. אבל הכי חשוב, אני יכול לבחור את התגובה שלי, ולא לפעול על אוטומט ומתוך רגשות אשמה, ובטח לא להיגרר ללופ שרק מייצר עוד ביקורת עצמית. אז אחרי שראינו איך הדרך הנכונה להתמודדות עם ביקורת ושיפוטים עצמיים תמונה ביכולת של המוח שלנו להיות במצב המקשיב, נשאלת השאלה, איך אפשר להחזיר את האיזון ולעבור ממצב של מוח מגיב למוח מקשיב. את זה בדיוק אני הולך לגלות לכם בסרטון הבא. אתם תגלו איך אפשר להגיע בקלות ממצב של מוח מגיב שנמצא כל הזמן במתח ולחץ למוח במצב מקשיב שלוקח את הדברים ברוגע ופרופורציה ולא מבזבז לנו אנרגיה יקרה. עד אז אני מזמין אתכם לשתף אותי בסיטואציות שבהן פעלתם מהמוח המגיב, וכמו כן בשאלות שלכם בנוגע לסרטון. שתפו אותי כאן למטה באזור התגובות, אני מבטיח לענות לכולכם. אז נתראה בסרטון הבא, ועד אז כל טוב לכולכם.